השר לביטחון פנים אמיר אוחנה, שמעת על איאד חלאק? אתה אחראי על השוטרים. אתה זה שאמר דמו בראשו על כל בן אדם שכביכול מפריע למשטרה. אתה זה שהסעת. אתה מוג לב. אם יש לך אומץ קטן, תביא לנו את הסרטון. אני בשם הרשימה המשותפת פונה אליך, תביא לנו את הסרטון. בכל מקרה, אחרי שעות אתם מוצאים את הסרטון. איפה הסרטון של רצח איאד חלאק? מוג לב כמוך, מוג לב, לא רק אופורטוניסט זול, לא רק, אתה שפן, אתה פחדן, מוג לב. תביא את הסרטון, דע לך שאתה חלק מהפשע, אתה איאד חלאק. איאד חלאק זה שמו. כמה זמן יש לי? איאד חלאק. תביא את הסרטון, אנחנו רוצים לדעת את האמת. אנחנו רוצים לדעת מה קרה שם. אנחנו רוצים לדעת. למה אתה לא רוצה? כי אתה יודע את האמת. אתה שקרן. אתה שקרן, אמיר אוחנה. אתה מוג לב. איפה הסרטון? אנחנו רוצים לדעת מה קרה שם, בירושלים המזרחית, איפה שיש מכונת צילום בכל סמטה, בכל מקום. אנחנו רוצים לדעת מה קרה שם. אבל אתה פחדן ואתה שקרן, השר לביטחון פנים. במקום שפוי אתה צריך להתפטר. אבל יש לך עור של פיל. איאד חלאק. רצחתם אותו. פושעים, אתה פושע. לא היית קצת בן אדם. חבר הכנסת עודה, זמנך תם. אני מבקשת, בבקשה לרדת. אתה לא בן אדם. חבר הכנסת עודה, אתה מסיים בבקשה. תודה רבה. אני רוצה שהשקרן הזה יסתכל לי בפנים. סדרנים, אני מבקשת. אתה מוג לב. חבר הכנסת איימן עודה, זמנך תם. אני רוצה שהשקרן הזה יסתכל לי בפנים. אתה מוג לב. אני מבקשת, בבקשה, תרד מהבמה. יש גם עניין כאשר מדברים בצורה כזו לא להסית נגד אדם אחד.